החוק הבינלאומי מחייב להגן על זכויות כל תושבי השטח הכבוש. ואני, כשר ביטחון, אדאג שהצבא יישם מדיניות תקיפה נגד מתנחלים פורעי חוק, נלחם בכל גילוי האלימות כלפי התושבים הפלסטינים. כי המשימה החשובה ביותר שלנו כאן בפיקוד היא שמירה על שקט, על מרקם חיים תקין. ויש לנו בחטיבה את כל האמצעים לשמירה על הסדר ולפיזור הפגנות, אם זה התזת מים, גז מדמיע, בואש. אבל כמובן שזה לא משהו שמפעילים על אוכלוסייה יהודית. א', זאת ההנחיה מלמעלה. ב', אתה רוצה לריב עם כל הגזרה? אנחנו לא נוגעים במתנחלים. זה עבודה של המשטרה. אם יש אלימות מצד המתנחלים, אז אתה מתקשר ל... אתה עולה מול ה... אני לא סגור. אתה עושה משהו.